שאתה תמיד רוצה שיהיה לך קל. תפסיק לדבר, זה לא מסתדר, משהו באנרגיה זל. האגן מניע קצב, ואתה ממש דורש כבר ללכת מכאן. תפסיק לדבר, זה לא מסתדר, סדנה להתפתחות זוגית, הזדמנות שלא חוזרת, להתאים תשוקה בוערת, שותה כמובן, זה לא הזמן. אתה לא מוכן, מה יהיה אם יד גורל מיד האור קבע. משהו באנרגיה זז,
האגן מניע קצב, ואתה ממש רוצה כבר ללכת מכאן. תוסיף לוותר, זה לא מסתדר. סדנה להתפתחות זוגית, הזדמנות שלא חוזרת להתאים תשוקה בוערת, הולך תמובן. זה לא הזמן, מה יהיה?